שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ שלנו של Data Master. אנחנו ממשיכים ללמוד SQL בעזרת SQL Server. נעשה תזכורת, שיעור האחרון למדנו מה זה Select ומה זה From. ובואו נעשה תזכורת. Select בעצם אחראי על העמודות שלנו, From אחראי על הטבלאות. זאת אומרת, מה שמתחת לסלקט יגדיר איזה עמודות אני ארצה לראות, את כולם או רק חלק מהם. From זה מאיזה טבלה. עכשיו הגענו לשיעור where. where בעצם זה סינון, פילטור. אני רוצה לסנן שורות, אני לא רוצה להוציא את כל השורות, אני רק רוצה לראות חלק מסוים, תנאים מסוימים, דברים ספציפיים, וזה ממש פקודה חשובה ואנחנו תמיד משתמשים בה, וזה מקדם אותנו למטרה שלנו לא דאטה אנליסטים, ולהוציא את הנתונים שאנחנו רוצים עם התנאים שאנחנו רוצים ולהתחיל לנקות את הנתונים. אז בואו נתחיל. בגדול אנחנו נעבור על הרבה חוקים של where, קוראים לזה אופרטורים, שווה, גדול, לא שווה, גדול, קטן, גדול שווה, קטן שווה, null ולא null, and, or, in, not in, between, like, no like. יש הרבה דברים, בואו ננסה להכניס את זה לשיעור אחד, אם לא נפצל את זה. יאללה, בואו נתחיל. אז ככה, זה הטבלה שלנו. אתם רואים, אני מריץ את הפקודה הזאת, person, select all from person, אני רואה טבלה שיש לה 19,900 שורות, בסדר? זה נקרא לזה כל העובדים שיש לנו הנה אני אשים את זה פה, שיהיה לנו מול הראש, זה גם חשוב. אגב, תשימו לב, תדפיסו לפעמים לכם כשעובדים עם הטבלאות ומתחילים לעשות עם ג'וינים וסינונים, פרקטיקה נוחה לראות כמה שורות אתם מקבלים, כי יש פקודות שבהגדרה לא משפיעות על השורות, על המימד הזה, ויש פקודות שבהכרח משפיעות. אז אתם בראש כבר צריכים לראות, אוקיי, זה פקודה לצורך העניין שצריכה להחזיר לאותו מספר שורות, ופתאום אתה רואה פחות שורות, כבר צריך להדליק איזושהי נורה אדומה, בואו נבדוק אולי משהו בקוד לא טוב, בסדר? אז תמיד תשימו לב כמה שורות יוצאות לכם. ככה. אז קודם כל, מה זה where? where זה בא תמיד אחרי from, select from where, בסדר? אנחנו מסננים בעצם את הטבלה הזאת, אנחנו נותנים תנאים. לצורך העניין, אני לא רוצה את כל העובדים, אני רוצה עובדים שהשם שלהם הוא ג'ון, אוקיי? יש לי 58 אנשים כאלה. אז ככה. first name זה טבלה, אני מוציא את כל העמודות, first name זה עמודה, שווה ג'ון. זה עכשיו, תזכרו את הבלוק הזה של החוקיות הזו, בלוק של 3 עמודה, אופרטור, ערך, נקרא לזה ככה, סבבה? וזה תמיד צריך להיות משהו באמצע, ומשהו פה ומשהו פה. ככה זה עובד, בסדר? אי אפשר בלי אופרטור, אי אפשר בלי העמודה, ואי אפשר בלי הערך. תמיד תחשבו על 3. זה שווה לזה, זה קטן מזה. ככה זה תמיד יהיה ב-where, בסדר? אוקיי, אז בואו נמשיך. בצורך העניין אנחנו גם יכולים לעשות כל העמודות, כל השורות, ששונים לג'ון. אז פה יש את כל מי שלא ג'ון, בסדר? יש לנו את השווה ושונה, סבבה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד איזשהו תנאי. אני לא רק רוצה first name יהיה שווה למרי לצורך העניין, אני גם רוצה שיש פה עמודה email promotion, גם להוסיף עוד תנאי. שזה יתקיים, שהתנאי הזה יתקיים ותנאי הזה יתקיים. זה 1 שווה 1, זה לצורך הנוחות, בעצם זה מצורך הנוחות. 1 שתמיד שווה ל1.
זה תמיד מתקיים, נכון? זה תמיד, הנה, אתם תראו את ה-19,000 משהו השורות שאנחנו מוציאים, אז זה תמיד מתקיים. וזה מצמיחת הנוחות, זה נותן לי שהתנאים האחרים תמיד יהיו ב-end, אז אני יכול לצורך העניין תמיד הרבה פעמים רוצים להוריד איזה תנאי להוסיף, אז אתה פשוט ישר ב-end, זה מאוד נוח, קיצור, בשביל הנוחות, תאמינו לי. אז בואו נמשיך. אז אני עכשיו רוצה שתי תנאים. אני רוצה תנאי שהשם יהיה שווה למרי, ואימייל פרומושן יהיה שווה 0. זה אני עושה end. זה אומר שרק מי שנופל בתנאי הזה ובתנאי הזה אני אראה. בסדר? בואו ננסה. הנה יש 23 שורות כאלה. זאת אומרת שאם אני בודק את העמודה הזאת, יהיה פה רק 0, ופה יהיה רק מרי, בסדר? בשונה, יודעים מה? בשונה נגיד אם אני אשים פה אור, בסדר? פה אני רוצה, תקשיבו, אני רוצה או שם יהיה מרי, או שפרומושן 0. אז בהכרח אנחנו מצפים לראות יותר מ-23 שורות. אתם רואים? אז פה אנחנו רואים 0, אבל לא תמיד 0, יש 1 גם, נכון? מתי יש 1? כנראה שאנחנו נראה 1 שיש פה, או 1 או לא 0, שיהיה פה מרי. זה. או מרי או 0. אז אם זה שם אחר מחוץ אם זה שם שלא מרי, כנראה זה 0, ואם זה לא 0, כנראה זה מרי. בסדר? זה התנאי, שרק אחד מהם נכון, מספיק שאחד מהם נכון, אין זה כששתי התנאים מתקיימים. או שאו זה או זה. בסדר? בואו נמשיך עם האור. עוד דוגמה של אור. אני רוצה שתי שמות, או שם הזה או שם הזה. בסדר? בואו נריץ את זה. הנה יש לנו 79 שורות. אוקיי. מה עוד אנחנו יכולים להחליף את האור הזה? לצורך העניין, אם יש לנו עמודה אחת וכמה, בואו נעשה, יש לי זה או זה, נכון? אני יכול לעשות תנאי אחר. בואו נעשה תנאי אחר. אני רוצה את כל השורות. יש לנו פקודת in. זה חשוב, זה מחליף בעצם את האור. במקום לעשות או זה או זה או זה, אני פשוט חוסך לי מקום, חוסך לי שורות, אני מכניס הכל ל-in. בסדר? פרנק וכן. בסדר? חשוב מאוד להפריד את זה עם פסיק, את התנאים. אז זה 85 שורות, זה אמור לתת לנו אותו דבר, נכון? 85. בעצם זה וזה זה אותו דבר. פשוט הנוחות, in, זה מאוד נוח. אוקיי, עוד משהו, תשימו לב, אנחנו לא דיברנו על זה בהרחבה, אבל אם אתם שמתם לב, יש עמודות הן בטייפים שונים, בסדר? עמודה יכולה להיות מכל מיני טייפים שונים, לצורך העניין זה יכול להיות איזשהו ערך סטרינג, נקרא לזה, איזשהו טקסט, יכול להיות מספר, יכול להיות מספר 1, 2, 3, כזה אינטיג'ר נקרא לזה, ויש מספרים שהם סוג פלוט נגיד, 13 נקודה וכדומה. יש כמה סוגים. אנחנו לא מדברים על זה בהרחבה, אבל תשימו לב שאם זה טקסט אנחנו עוטפים אותו בגרשיים, אם זה מספר אנחנו לא עוטפים אותו בגרשיים. לפעמים טעויות נפוצות שנגיד עמודה 0, name style וזה יהיה בטקסט, לא משנה, תשימו לב. אבל טקסט עוטפים בגרשיים, מספרים לא עוטפים בגרשיים, בסדר? יאללה, בואו נמשיך. אז עברנו end, or, in, עכשיו null. מה זה null? null זה אומר שפשוט אין ערך. אוקיי, אתם רואים, יש, הנה, זה דוגמה טובה, middle name, נכון? יש A, יש D, ויש אנשים בלי middle name, אוקיי? אז
דרך אחת אתם תראו דאטאבייסים שיש טבלאות שצורך העניין פה לא יהיה נעל, חוסר ערך, יהיה פה פשוט כלום. זה שונה, נעל וכלום זה שונה, בסדר? וכמו נעל זה לא אפס, נעל זה פשוט אין ערך. אז במקום להכניס שם אפס או אפס כשזה מספרים, או פשוט כלום, לצורך העניין שורה ריקה שזה טקסט, שמים נעל, אוקיי? פשוט אין ערך, זה לא נכנס ממוצעים. תחשבו אם זה אפס ואתה עושה ממוצע, אז אפס כן נכנס ממוצע. זה לא נכון, פשוט חסר ערך וזה לא נכנס לחישובים. אז בסדר, זה חשוב מאוד, לא להתבלבל עם אפס או ערך ספייס לצורך העניין בטקסט, פשוט חוסר ערך. אז ככה, אז בואו נחשב כל מי ש is not null. is not null זה מי שיש לו middle name, בסדר? הפקודה ההפוכה זה is null, בסדר? הנה, middle name, אין לו middle name לצורך העניין, סבבה? אוקיי, זאת אומרת שאם אנחנו מחפש middle name שווה את זה, זאת אומרת, זה שווה לכלום, זה לא יעבוד לי. אין דבר כזה, אין פה כזה, אבל נעלם יש. אז אגב, תכירו את הדאטאבייסים שלכם, יש טבלות שככה, יש טבלות שככה, יש טבלות זה גם וגם, תלוי איזה טבלה, תלוי מה, אבל בגדול צריכים נעל, אתה לא מחפש שווה נעל, is null, is not null, זה הפקודות ב-SQL, אוקיי? עכשיו, יש לי כמה בלוק פה, between, אז ככה, יש לנו פקודה כזאת. אתם רואים, יש לנו מייל פרומושן, שזה מספר שיכול להיות 0, 1, 2, נכון? אני רוצה, דווקא מפה אני מתחיל, אני רוצה כל מי שגדול שווה, זה אומר גדול או שווה ל-0, 0 נכלל, אבל מייל פרומושן קטן מ-2, קטן חזק, זה אומר 2 לא נכלל. אם זה היה קטן שווה, 2 כן היה נכלל. אז תשימו לב לדקויות האלה. אז בואו נריץ את הפקודה הזאת, F5, יש לנו 16,202, בסדר? אנחנו בואו נעתיק את הדבר הזה לפה. אוקיי, עכשיו, מה יש לנו במקום אימייל קטן שווה, אימייל גדול שווה? יש לנו פקודת between. between זה עוד פעם, זה נוחות, זה מקום אם אנחנו עובדים מאותה עמודה, אנחנו לא רוצים לכתוב פעמיים את האימייל פרומושן, אנחנו יכולים להכניס הכל לשורה אחת, ששתי ערכים ב-between נכללים, בסדר? שתי ערכים נכללים, אנחנו צריכים לראות את אותה, אתם רואים? בעצם זה פקודה זהה לחלוטין, אוקיי? זה פקודה ממש זהה לחלוטין. מה עוד יש לנו? אנחנו יכולים להשתמש גם ב-in, 0 ו-1, ממש להגדיל לו, תקשיב, אם יש לנו מספרים שזה קצת מספרים, אנחנו ממש יכולים להגיד לו, תקשיב, אני רוצה 0 ו-1, בסדר? גם אנחנו אמורים לקבל את אותה תוצאה. אוקיי? אז אנחנו עברנו פה גדול שווה, קטן שווה, אנחנו עברנו על between, שזה שתי ערכים כלולים, ובעצם להקל עלינו, לכתוב קוד יותר נקי. ואנחנו עברנו in, בסדר? not in זה ההפך, זאת אומרת, אני לא רוצה שהערכים האלה יופיעו לי. זה מאוד עוזר שלפעמים יש לך איזה ערך אחד או שתיים והרבה ערכים שאתה לא רוצה, אז יותר קל לך להוציא דווקא את השתיים שלוש ערכים שאתה רוצה לסמן, במקום לכתוב רשימה של איזה 100, בסדר? זה מ-3000, זה לא, הם 2 בעצם, נכון? 2, אין פה 3, כן, הכל 2. אוקיי, עכשיו אנחנו הגענו ל-like ו-not like. זה wild cards, זה אתם רואים ככה. אנחנו לא רוצים, אגב תשימו לב שכל הזמן החוקיות הזה שהעמודה, אופרטור,
והערך נשמרים, זה תמיד בא בשלושה. זה קטן מזה, זה גדול מזה. אוקיי, אז תשימו אותו על הזמן שיהיה לכם בראש. עכשיו, לייק, אני רוצה נגיד ליצור שכל, אתם רואים את הסימן קריאה? סליחה, אחוז. אחוז זה אומר שאני רוצה לא אכפת לי מה יהיה אחרי M, בסדר? אני לא אכפת לי. לצורך העניין בואו נביא את זה. נריץ את זה, אני רואה שהאות הראשונה זה M, ואחרי זה לא מעניין אותי. בסדר? אני רוצה כל השמות בעצם שמתחילים ב-M. הנה, יש לי 1800 שמות שמתחילים ב-M. זאת אומרת, אני שמתי M, ואחרי אני שמתי אחוז. אחוז אומר לי, זה ווילד קארד, זה לא משנה לי. אני יכול גם להגיד הפוך. אני שם מההתחלה, ההתחלה של הסטרינג בעצם, ההתחלה של הטקסט לא מעניין אותי, אבל האות האחרונה, הצ'ארט האחרון צריך להיות A, בסדר? בואו, הנה, זה כל השמות, שלושתה שנגמרים ב-A. כל השמות פה נגמרים ב-A, ההתחלה יכולה להיות כל התחלה. איך זה שונה מזה? השווה זה ממש שווה, בסדר? הנה, שווה הוא מחפש פרנק, מרי, אם יהיה פה מרי עם שתי R, לא יודע מה, זה לא ימצא. זה ממש זה שווה לזה. פה אני אומר, שמע, אני רוצה משהו דומה, אני רוצה ש-M יהיה ראשונה, רוצה ש-A יהיה אחרונה. אגב, אני יכול גם להגיד משהו, לשים מסביב, שניהם מסביב. מה זה אומר? מה אתם חושבים? כל השמות שיש לי שתיים באמצע, זה אומר שיש משהו בהתחלה, יש משהו בסוף, ויש שתי באמצע, אוקיי? אני כאילו מתעלם מהקצוות, אוקיי? אז הנה זה M200, אתם רואים בכל השמות שאנחנו מחזירים, יש לנו שתי M באמצע, ככה. אז תראו כמה דברים אנחנו כבר למדנו היום בעובר, איזה כוח זה נותן לנו לסנן את הטבלאות ולהגיע לענות על השאלות עסקיות. כי הרבה טבלאות הן לא באמת בנויות בשבילכם, יש הרבה טבלאות שזה raw data ואתה צריך להוציא, קודם לעשות איזשהו סינון ראשוני, ניקוי של הדאטה, להוציא דברים לא רלוונטיים. עובר זה אחת הנקודות החשובות לצורך העניין. וזה, כי באמת זה השלב שאתה מנקה את הדאטה, את הדאטה הרלוונטי, ומה שצריך לך, לעבוד כמה שפחות עם דאטה נקי, לעבוד כמה שיותר עם דאטה נקי, פחות עם לסחוב את הדאטה שאתה לא צריך, בסדר? עכשיו הגענו לתאריכים. תאריכים, יש פה תאריך לצורך העניין modified date, בסדר? זה העמודה, כנראה זה מתי שהשורה התווספה. אוקיי. אז אני רוצה, בואו נשחק עם זה, גדול שווה, אוקיי? אני רוצה כל השמות שהתווספו לנו אחרי שנה 2014. אתם רואים, יש לנו גם 2013, 2012, 2011, אני רוצה את הכי חדשים לצורך העניין. הנה, יש 6,000 שורות של אנשים שהתווספו אחרי 14, בסדר? אוקיי. בואו נראה אם יש 15, סתם שאלה. בואו נראה, יש 15, יש 10 שורות של 2015, בסדר? סתם, בואו, הסתקרנתי. אוקיי, אנחנו נחזור. אז 2014 יש לנו, בואו נראה, 2014 יש לנו 6,000 שורות. אבל אני אומר, אוקיי, תשימו לב, אגב, זה 2014, שנה, חודש, תאריך, בסדר? עכשיו אנחנו אומרים לא, אני רוצה לא רק 2014, אני רוצה רק את הינואר, מי שהתווסף בינואר, אוקיי? יש לנו 1,000 שורות כאלה, תשימו לב, יש שתי דרכים לעשות את זה, אתם רואים? זה גדול שווה, זה אומר ראשון לראשון 2014 נכלל, פה אני אומר קטן, זה אומר הראשון לשני פברואר לא נכלל. אתם יכולים לצורך העניין לעשות 1 ו-31, נכון, בינואר? שווה, ואז זה כן נכלל.
זה מה שאתם רוצים, לפעמים לא יודעים, כן נסגר, לא נסגר, כאילו יש חודש עם 30 יום, 31, לא משנה, אתה לא רוצה לנחש, אתה פשוט אומר, פשוט קטן מפברואר, בסדר? יופי, אז זה האופציות. אוקיי, אז זה העבר שלנו, אנחנו די עברנו הרבה על כל הפקודות, כנראה יש עוד, אבל זה עיקרים, באמת זה עיקרים, תעשו את זה, תתרגלו את זה, באמת תנסו לשחק עם כל אחד והאופרטורים האלה, ותראו את התוצאות, תשימו לכם שאלה עסקית, כמה אנשים בשנה מסוימת קראו להם, שהשם שלהם מתחיל ב-B, בסדר? שאין להם שם משפחה מידלמן, שיש פה גם טייטל שהם נשים או גברים, בסדר? דברים כאלה, ממש תחפשו, תשאלו, תענו לכם על השאלות ואתם תלמדו תעשו, לאט לאט תוסיפו תנאים, זה בהתחלה תנאי אחד, תוסיפו עוד אחד ועוד אחד. זה בסדר גם לטעות, תראו שאתם תבדקו את עצמכם, ממש תבדקו את עצמכם. אני אוהב לצורך העניין, אם אני עושה תנאי, כל עמודה שאני עושה תנאי אני מוסיף אותה מקדימה, בסדר? זה אם אני עושה first name אני שם first name מקדימה, פסיק, ככה אני זה. אם זה first name email promotion אני מוסיף את זה תמיד אני תמיד מוסיף את זה גם לעמודות, כי לפעמים יש תנאים שאתה לא מוסיף לעמודות, זה יכול לבלבל. ככה, לפחות בשביל עצמך, לא בשביל לקוח הקצה, אם אתה עושה תנאים, שזה יקפוץ לך. קפץ לך, התנאי עושה לך שכל, סבבה, אתה יכול להוריד את זה. אבל תמיד, שימו לב, אתם עושים על משהו תנאי, תוסיפו את זה למעלה, אם זה אפשר, אם עשיתם טעות או משהו, שזה יקפוץ לכם לעין ישר. בסדר. אז עוד פעם, מה למדנו היום? אנחנו, שיעור הקודם למדנו select from, select אחראי על עמודות, בוחרנו עמודות, from זה טבלה, עובר אחראי על הסינון שורות. עכשיו אנחנו ממש יכולים לשלוף את הטבלה שלנו, את הערכים שלנו, איך שאנחנו רוצים. עברנו על השווה, לא שווה, קטן, גדול, is null, not null, שזה חוסר ערך, and, or, in, not in between, like, not like. אוקיי, עד כאן, תמשיכו לעקוב, אם יש לכם שאלות, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, אם זה עוזר לכם עם SQL, יש לכם שאלות, תכתבו, אני אשמח לענות, יש גם מייל, מתחת לכל וידאו יש את המייל שלי, תכתבו לי שם, או תשאירו הודעה מתחת לוידאו, ביי לכם.